שלום עליכם. בפרשה הקודמת עם ישראל ניצחו במלחמה את סיחון ואת אוג. בפרשה שלנו, בלק, מלך מואב, מפחד שגם הוא שהוא יהיה הבא בתור. ולכן, הוא שולח זקנים אל בלעם, שיבוא לקלל את עם ישראל בכוח התפילה. בלעם שואל את הקדוש ברוך הוא, בפעם הראשונה, אלא בשלילה. הקדוש ברוך הוא לא מסכים לבלעם ללכת איתם. ביום השני, הזקנים מציעים לבלעם הרבה כסף, זהב וכבוד, והקדוש ברוך הוא אומר לבלעם שיכול ללכת איתם. בדרך, בלעם רוכב על האתון, ומגיע מלאך השם. מלאך אומרים, רש"י מלאך השם של רחמים, כדי לעכב אותו שלא ילך עם אנשי בלעם. ונשאלת השאלה, אם הקדוש ברוך הוא הסכים ואמר לו שהוא יכול ללכת, למה המלאך בא ומעכב אותו? מתארת את הגמרא במסכת מכות דף י' עמוד ב'. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליך עמו. כלומר, הקדוש ברוך הוא ידע שההליכה של בלעם עם אנשי בלק היא לא טובה לו, היא תזיק לו. לכן בפעם הראשונה הוא לא הסכים לו ללכת. אחר כך, שהוא ראה שבלעם ממש מתעקש ללכת עם אנשי בלק, הוא הסכים לו, למרות שהוא ידע שזה יפגע בו. ולכן, היה את המלאך של החמים כדי לעכב אותו ולמנוע ממנו ללכת עם אנשי בלק. מכאן אנחנו למדים שלפעמים בחיים שלנו יש דברים שאנחנו רוצים, מתפללים, שאנחנו רוצים שנקבל, ואנחנו לא מקבלים אותם. ואפשר להבין שאותם דברים יכולים רק להזיק לנו ולפגוע בנו. אבל אם אנחנו נמשיך ונתעקש לרצות את אותם דברים, יכול להיות שמת בי השמיים ייתנו לנו, ואז אנחנו נלך בדרך הלא טובה, ושלא תועיל לנו, אלא תזיק לנו. לכן אנחנו, כל פעם שאנחנו מבקשים משהו הקדוש ברוך הוא ולא מקבלים אותו, אנחנו צריכים להבין שיכול להיות שנעשה בזה משהו לטובה, שיועיל לנו. יהי רצון שימלא השם כל מי שעות ליבנו לטובה לעבודתך. שבת שלום. אחד, שומעים.